מה זה לא תפוס? צריך להיות תפוס. אז אני מסביר לך, זה נכנס מהצער, ואז הוא יורד, אין לו מקום, אין, זה הולך ונהיה רחב. פרק את הכל. פרק את כל הצלחת. תבריק את הברגים, את הידיות קודם. עזבי, חכי. לא, תפרק ותבריק רק את הידיות. שים את כל הברגים בצד. תחזיקי רק את הרגליים האלה. בואי, אורה. מה? אתה עושה סרטון, תעלי אותו בפס. תרשמי כמה הורים מטומטמים מעניינים להתחיל. מי זה היה? תראי את הטלפון שלו. מה זה? ב-200 אבא שלך שחדה. אוקיי, זה אחד, תעזבי. נו רוזה על הימין. אמא, פליץ. לא. תכניס את הברזל. להשתחרר. תשכי למעלה. לא. עזבי. מה אתה חייב את הצלחת? לא, ההיגיון אומר, למה זה לא נפרס? כאילו, אז רגע, אולי נסובב את הצלחת, אולי זה לא הכיוון שלה. זה משהו לא... אין, מה זה? זה לא נראה לי אידיוט. מאמיני לי, הכי טוב את הקטן וזהו, אבו, אין בעיה. אולי, הנה, זה מתחיל גם לתפוס את זה שלו. וזה נכנס לפה. זה מפחות את זה. צלמי את זה פה. אני רואה, תעזבי. זהו. עכשיו מה? לא, אבל למה זה לא מתלבש ככה? אבל למה זה לא יורד? זה לא יכול להיות שימן על יהיה ככה. תעזבי, בחרת מה, עזבי, זה רק ניב, ואנחנו נהרוס את כל המנגל, ניב הרחב. אז לא צריך את הצלחת הזאת, אני מבינה מה בועל להיכנס את הצלחת הזאת. מה, לא רוצה? בשר? צלחת מעופפת, אני אעשה. למה, בוא נעשה את זה, אני לא אוכל עכשיו, אני גם לא אוכל, עזבי. אני אעזור. תעשי, מה אני אגיד לך? הנה, ברגע שלא תעשי, לא תעצמי אותה, אתה רואה שפה חבל על הזמן. הנה ארבע ברגים, הרבים מן הכל פה, שלא יהיה הבנות. הנה צלחת, צריכה לבוא, לפני שאת מרכיבה תרכיבי. תביא את הכוסות האלה. הנה הכוסות האלה זה אחד לפה. נו, תשחיל אותם. הנה, הם לבו. זה לפה, זה לפה, וזה לפה. יאללה, תרכיבי. הנה, זה מראה ככה, ספר לך, הנה, תסתכלי. הנה, תסתכלי. אותו דבר, אחד לאחד. תבוא תפוס ככה, שנייה. אני רוצה לאכול. שנייה, תפוס. תפסתי. איפה החורים? מה את יכולים? רינת, תפסי פה. הנה, נפתק עם השטויות שלך, את רינת. למה שטויות? זה שטויות. רגע, כמה? בוא על הבורג הזה של הגלגל, שאני נמצאת פה. מה? פה, הימני שלי.